אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לתוכנית של קלאש רויאל. אז היום אנחנו משחקים בבטל. אני ירדתי ארנה מארנה 9 לארנה 8 כמו שאתם רואים. מה הוא חושב שאני מפגר כאילו? וואו, זה הייתה חתיכת קלון. אוקיי אמי, אוי, נו, לא, תעזבו את ה... איי, אם הוא עושים סקרים מחברים אז אני דואג לזה. הבניין שלו כל כך חזק. וואו, איזה זאפ. חברים, תסתכלו כמה דלת. או, יש. חברים, יש לנו מג'יקל, ובטעות מחקתי את הסרטון, כאילו היינו אמורים להמשיך אותו. אז חברים, קיבלנו מג'יקל, אני אראה לכם אותו, קיבלנו באמצע הסרטון את המג'יקל. אני אגיד לכם, אצלנו לג'נדרי, הוא שם לי ג'יינט, אוקיי, אני שונא את הג'יינט. נשים פה אלקטרו, אני שם אלקטרו, אני שונא ששמים משהו מאחור, זה מעצבן. אוקיי, שמתי לו עכשיו, לא, כמעט השווינו בקיצור. נשים פה וויזארד. אלטגון יודע איך לטפל בוויץ' והג'יינט המעצבן הזה. וואו, אומייגאד. הוא מגזח לנו את הצורה, חברים. וואו, זה לא טוב חברים, כן, הוא שמים מלא דמג' חברים. וואי, אלקטרו. וואי, שילה שוטים, מה זה? טוב, לבל 10, נו. הוא קשה. קשה להשגה. אוקיי, מישהו רוצה איתי אתגר? לא. אוקיי חברים, וואו, אני עושה פה אוג, אלקטרו וזאפ. וואו, חזק, זה בדיוק 10 אליקסיר. וואו חברים, אני הולך כל כך לבלבל אותו. שעושה מסקר, נו. בואנה איך הוא יתגבר יפה על זה. לבל 9 התגבר על זה יפה מאוד.